בנובה 7-10 בבוקר, שאף אחד לא יספר לי סיפורים, שאף אחד לא יגיד לי מי שם היו אותם אנשים. רובם, כמעט כולם, היו אנשים מאמינים, בני מאמינים. נכון, חיללו את השבת, נכון, חיללו את החג המתוק שמחת תורה. תאמינו לי, רובם כמעט כולם לא בכוונה, רובם כמעט כולם מכל החיים האלה שלא יודע לאן הובילו אותם, שלא תשפטו אותם, כי אף אחד לא יודע איפה הוא יכל להיות ביום הזה. זה שזכית שלא היית שם, אתה לא יותר טוב מי שהיה שם. זה שזכית שאתה שומר שבת, זה לא אומר שאתה יותר טוב מי שחילל שבת. אתה זכית, הוא לא. תזכור את זה. אף פעם אל תחשוב שבגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לך ולשני לא, אתה יותר טוב ממנו. יכול להיות שיותר טוב ממך פי אלף, פשוט הוא לא זכה כמוך. זה שאדם זכה בלוטו, זה לא אומר שהוא צדיק. יש צדיק שלא זכה בלוטו ואין לו מה לאכול. אז זה לא אומר שאתה צדיק כי זכית בלוטו. קח על כל מצווה שאתה זכית לעשות. אתה מניח תפילין בבוקר? אל תתנסה על זה שלא מניח. תגיד אבא, תודה שאני מניח. זכית להיות צנוע? אשריך שאת צנועה. אל תראי באחרות לא צנועות שהן קליפות. היא חתיכת קליפה. אל תחשבי שזה שיש לך כיסוי על הראש, זכית, אחרת לא זכתה, כי היא לא טובה כמוך, את טועה. כי זה שיש לך כיסוי ראש, אשריך, השם אוהב אותך על זה. אבל הוא שונא אותך עוד יותר, כי את חושבת שאת טובה מזאת שאין לה. זאת שאין לה מסכנה, לא זכתה כמוך. לא בטוח שאת טובה ממנה. לא בטוח, תאמינו לי. תאמינו לי, יש כאלה הרבה עם כיסוי על הראש. אין להם כיסוי על הפה. תאמינו לי. לכן לפני הכל בעולם, תהיה בן אדם. בשביל זה יש תורה, בשביל זה יושבים יום יום לומדים אותה. תהיה בן אדם. אל תשפוט אחרים. אל תחשוב שאתה שופט העולם. אתה לא הקדוש ברוך הוא.